אזרחי ישראל, לפני 4 שנים נתתם בי את אמונכם, את כולכם. האמון שלכם מלווה אותי עד היום, ומעולם, אבל מעולם לא הסרתי אותו מעל כתפיי. עברתי בשבועות האחרונים את הארץ כולה ופגשתי אתכם. הקשבתי לתקוות, לחששות, וכן, גם לשאלות הקשות. וצריך לומר את האמת, אני לא חפה מטעויות פוליטיות, כן, אני גם בן אדם. אבל תמיד, תמיד, את ההחלטות קיבלתי כששקלתי את השיקול הלאומי ואף פעם לא את השיקול האישי. חזרתי כשאני חדורת אמונה ונחישות וכן גם למודת ניסיון ועם הנבחרת הכי טובה שיש. אני נלחמת למען החזון הציוני שהסדר מדיני הוא חלק ממנו. ואני מאמינה שגם אתם, מאחורי הפרגוד, לבד, לא תשאירו את מדינת ישראל בידי הקיצונים, ולא תפקירו אותה בידי אלה חסרי העמדה או הניסיון בנושאים הקיומיים באמת, ואלה יהיו הנושאים שניפגש בהם יום אחרי הבחירות. חזרתי כדי להישאר, ואני רוצה להבטיח לכם שאפעיל באחריות את הכוח שתיתנו לנו. אתם יודעים, כל פתק הוא עוד כוח, עוד תקווה עבור אותה מדינה, עבור אותה ישראל, שההורים שלנו חלמו ולחמו עבורנו, ואנחנו עבור ילדינו. חזרתי כי אני מאמינה שאפשר. אל תרימו ידיים, תאמינו גם אתם.